הצורך לפתור את מצוקת הדיור שמעיקה, ואתם אמרתם לי, על כל צעירי ישראל, על כל הזוגות הצעירים, על רבים בעם, מצוקה קשה לבית. ואמרנו, אנחנו נשנה את זה. לכן אנחנו משנים את זה. קודם כל כי בנינו 50% יותר עכשיו ממה שהיה מקובל, וזה תודות למאמצים של אלי ושל אריאל שנמצא פה. השינויים האלה לא נעשו 50 שנה. 50 שנה, חוץ מפעם אחת. אריאל שרון, זיכרונו לברכה. סליחה, ייבדל לחיים ארוכים. ייבדל לחיים ארוכים. אבל הוא עשה דבר גדול מאוד. ואנחנו רוצים לעשות את הדבר המקביל כדי להביא הרבה דירות למדינת ישראל לצעירים.